אז בוקר טוב לכולם, עוד מהצהריים. אנחנו קצת בעיכוב בגלל שהכל קצת נדחה, אבל אנחנו ניתן לכל אחד את הזמן הראוי. ברוכים הבאים למושב 14, פיתוח ועיצוב הוראה מרחוק. ככה הכל יהיה בקונטקסט של איך הקורונה שינתה את פני ההוראה בעולם האקדמי. ואני מתכבדת להציג את המציגה הראשונה שלנו, דוקטור סמדר ברטל מלווינסקי, חוקרת המועצה בתחום של הוראה מקוונת. אז בבקשה, בהצלחה. אז בוקר טוב לכולם. השותפה של מחקר, דוקטור תמי זייפלד מסמינר הקיבוצים, והיא כרגע נמצאת בחו"ל ונבצר ממנה להיות שותפה איתנו פה בעצב. בדקות הקרובות אני אקח אתכם למסע קצר על סטודנטים להוראה, שלומדים במכללה להוראה, ומה קרה להם בעצם בעקבות הקורונה, בכל הנושא של הוראה ולמידה מרחוק. בהתחלה שלא היה תקופת הקורונה, היה קורס אחד, שני קורסים במדינה מרחוק, היו בלילה, היו... ולא הייתה התלהבות יותר מדי, בטח לא הם כמורים, הם לומדים להיות מורים שלוש שנים, בשנה רביעית הם מתחילים ללמד ובמקביל עושים סטאז', זה אוכלוסייה אחת. אוכלוסייה שנייה זה אנשים באמצע החיים שהחליטו לעשות הסבה להוראה, באו כבר עם מקצוע קודם ולומדים שנה או שנתיים. וקבוצה שלישית זה מורים בפועל או אנשים אחרים שעושים תארים שניים, או כאלה שהיה להם תואר במשהו אחד, החליטו לעשות הסבה להוראה. והם לומדים, מקבלים תואר שנקרא M-Teach. זה האוכלוסיות שלנו, ואנחנו העברנו להם גם שאלונים וגם ראיינו אותם, גם הם כתבו בבלוגים שיתופיים, בבלוגים אישיים, ואספנו את כל המידע בתחילת הקורונה, בחודש מרץ, שנסגרו בתי הספר והמכללות והאוניברסיטאות, וכולם עברו ללמד מרחוק, וראינו מה דעתם על להיות מורה מקוון בעצמם, מורה מקוון מרחוק. כי מקוון, אתם יודעים, זה שאני מלמדת באמצעים טכנולוגיים, למשל פה בכיתה, ומרחוק זה שלא רואים, או אסינכרוני, שלא נפגשים בכלל, או סינכרוני באותו זמן. וראינו שבמהלך סמסטר שהם התנסו גם כסטודנטים במכללה, וגם שהלכו ליום עבודה מעשית בבית ספר, זאת אומרת הלכו, לא הלכו פיזית, נתבקשו ללמד בצורה כזו, וצפו במורים מאמנים שמלמדים בשיטה כזו, שינו את כל הגישה שלהם, ובעצם בנו זהות מקצועית חדשה, שהם רוצים להיות מורים מקוונים שמלמדים מרחוק. אז קצת רקע תיאורטי לנושא, כולנו יודעים שהקורונה התפרצה והכל נסגר, כל מוסדות החינוך, החל מגן הילדים עד סוף התיכון וכל המוסדות להשכלה גבוהה. המוסדות להשכלה גבוהה לזכותם יאמר, ויושבים פה אנשים שבוודאי עבדו שעות רבות, גם אני הייתי בסרט הזה, כדי לתחזק את כל הסגל האקדמי שבאמת יוכל לעבור וללמד בשיטה כזו בבחינות, ובאמת הצלנו את הסמסטר. מה קרה בהכשרת מורים? כל נושא השייכות, אנחנו יודעים היום בעקבות הקורונה, שזה דבר מאוד חשוב, שאתה לומד מרחוק, אתה חייב להרגיש שאתה שייך, שהמורה מכיר אותך, שתלמידים מכירים אותך, שיודעים מי אתה, מה אתה, שאתה כן מבין, לא מבין, וזה מרכיב מאוד מרכזי. שנתיים קודם לכן, תמי ואני, וגם הצגנו את זה פה בכנס מיטל, ערכנו מחקר, לא חלמנו על קורונה בכלל, וניסינו לראות מה הדבר שהכי משפיע בלמידה מרחוק. והממצא המרעיש ביותר והמפתיע ביותר היה תחושת השייכות. אנחנו רואים שטיפוח תחושת שייכות בקורסים מקוונים מסייע לסטודנטים לגלות שביעות רצון מהקורס, להתמיד בלימודים ולעמוד בדרישות האקדמיות. כמו כן, תחושה זו מייצרת אווירה נינוחה שמעודדת חברויות בין סטודנטים, מדובר על למידה שיתופית, זה עוד יותר, נגישות למידה, גמישות מחשבתית, למידה איכותית וקרבה למרצה. ואז פרצה הקורונה ועכשיו כולם מדקלמים וכולם יודעים שתחושת השייכות זה הדבר הכי חשוב. עכשיו לגבי מסוגלות בכלל של הוראה אקדמית, אז יש עניין של המסוגלות העצמית, של התפיסות, של האמונות, של העמדות. המסוגלות העצמית של מורים היא תפקיד מאוד חשוב בבחירה של מורה לגבי המטרות שלו בכלל, האישיות, לגבי ההתמדה שלו, המוטיבציה שלו, היישום שלו בהוראה.
נמצא שמסוגלות עצמית גבוהה יותר של מורים בשימוש בטכנופדגוגיה משפיעה על כישורי הלמידה שלהם לכל אלה שמתקשרים להוראה בכל התקופות. ומסוגלות עצמית ללמידה מקוונת נמצאה כמנבא טוב יותר להצלחה של סטודנטים בקורס ללמידה מרחוק, וכבעלת השפעה רבה יותר על חוויית הלמידה, הידע המקוון ועל ההתמדה להשלים את הקורס. זה בעצם היתדות שעוזרים לסטודנטים לסיים את הקורס בהצלחה. עכשיו קצת ככה על קצה המזלג על זהות מקצועית. זהות מקצועית של מורים שישלבו טכנולוגיה, הם צריכים אוריינות טכנולוגיות גבוהה. הם צריכים להיות, להבין את הדברים, וזה מאוד משליך על הקשר בין הזהות שלו לבין מה שהוא עושה. זהות לא יכולה להיבנות מאפס. אם לא התנסיתי במשהו, לא הכרתי משהו, אני לא יכול להגיד שזה חלק מהזהות שלי. השילוב הטכנולוגי עשוי לאתגר את הזהויות המקצועיות המבוססות על המורים, או לאיים על הסמכות שלהם בכיתה, ראינו את זה. מי שלא שולט בזום, מי שלא יודע לחלק לחדרים, מי שלא יודע לפתוח קובץ שיתופי, אני מאבד את השליטה על הכיתה. עכשיו, זהות מקצועית של מורים וכל אדם שלומד, היא מתחילה עם תהליך ההכשרה שלך למקצוע. ומורים מתחילים בעצם מתמודדים עם שתי זהויות. מצד אחד להיות דידקטי, להיות מורה שמלמד את תחום הדעת כמחנך, ומצד שני את כל הדברים הטכנולוגיים הנדרשים ממנו. אז מה בעצם הייתה מטרת המחקר שלנו? רצינו לבחון את התהליך שעברו הסטודנטים להוראה ומורים שלומדים לתארים מתקדמים, הסברתי קודם מה זה התארים המתקדמים, בחינוך, ואת ההשפעות של השינוי הזה שהם עברו בתקופת הקורונה, שהתנסו כלומדים מרחוק בקורסים מקוונים במכללה, וכמורים שמלמדים בבתי ספר שבהם הם מתנסים, ואיך זה שינה את הזהות המקצועית שלהם, והפך אותם או לא הפך אותם, שהם רוצים להיות או רואים חלק מהזהות המקצועית שלהם כמורים שמלמדים מרחוק. השאלות המחקר היו שלוש מרכזיות. דרך אגב, המחקר הוא מאוד גדול, היום אני מציגה חלק קטן שממוקד בשלושת השאלות האלה. כיצד ההוראה והלמידה המקוונת מרחוק של הסטודנטים להוראה משפיעה על הזהות המקצועית שלהם כמורים המלמדים מרחוק מקוון? שאלה שנייה, באיזה מידה קיים קשר בין השליטה של הסטודנטים להוראה בטכנולוגיה להוראה מקוונת לבין תפיסת הזהות המקצועית שלהם כמורים המלמדים מרחוק מקוון? ושאלה שלישית, באיזה מידה קיים קשר בין השליטה של הסטודנטים להוראה בהיבטים הפדגוגיים של הוראה מקוונת לבין תפיסת הזהות המקצועית שלהם כמורים המלמדים מרחוק? וזה קושר אותנו לסוף ההרצאה של פרופסור רם אשת, שאמר שהנושא של פדגוגיה דיגיטלית זה דבר מאוד חשוב. אז מה הייתה המתודולוגיה שלנו? היה לנו מחקר משולש, כמותי ואיכותני. המחקר הכמותי נעזרנו בשאלונים שהתמקדו בארבעת הנקודות, בנתונים דמוגרפיים כמובן, שליטה בהיבטים טכנולוגיים, מסוגלות עצמית והחלטה ללמד מרחוק. הנתונים האיכותניים נאספו מבלוגים אישיים שכתבו הסטודנטים, מבלוגים שיתופיים ומפורום, סך הכל 121 סטודנטים, רואים חלוקה בין גברים לנשים וחלוקה גילאית. הממצאים הכמותיים. במחקר כמותי כמובן רוצים לבדוק את השערות המחקר, ואז עשינו ניתוח מסלולים שכלל מדדי מחקר ומאפיינים אישיים כדי לראות מה קורה בשני הסבבים, תחילת סמסטר וסוף סמסטר. ניתוח המסלולים אפשר ביצוע בדיקה חישובית של הקשרים בין המשתתפים על סמך הנתונים. נבנו מדדים לייצוג הנושאים העיקריים של המחקר, בדקנו את שלושת ערכי השינוי, קישורים להוראה מרחוק, תחושות להוראה מרחוק והתייחסות לפרופסיה של ההוראה מרחוק. התהליך, מה שאנחנו רואים שהמיימנות פה, מצאנו, הייתה עם עקביות פנימית גבוהה, ואפשר לראות עלייה קלה, אנחנו מאוד זהירים, בערכי הממדים, בארבעת הממדים הבנויים, ארבעת הממדים, קישורים להוראה מרחוק, תחושה כלפי הוראה מרחוק, התייחסות לפרופסיה של הוראה מרחוק, והשינוי במסוגלות העצמית. מה שיצא לנו, ניתחנו והבאנו את זה למודל של נתיבים, ומה שאנחנו רואים, המודל בדק את הקשר בין הזהות המקצועית לבין ההוראה המקוונת הקודמת, לבין השינויים שחלו בעקבות ההתנסות שהם עברו, ואז אנחנו רואים שהשינויים ההתנהגותיים והעמדות לגבי הוראה מרחוק
הם הגיעו רק בשלב מאוחר יותר. זאת אומרת שלא ישר בהתחלה כולם פתאום הפכו לאוהבים ורוצים להיות מורים שמלמדים מרחוק. דבר נוסף, אנחנו רואים שהזהות המקצועית היא גבוהה, הייתה קשורה יותר באופן שלילי באיזה שינויים, בתחושת המסוגלות האקדמית ובתחושה כלפי הוראה מרחוק. אמנם הם דיווחו בשאלון שהם מרגישים התפתחות מקצועית, אבל אנחנו רואים דווקא אלה שהיו במקום גבוה חוו שינוי נמוך. דבר נוסף, שינוי המסוגלות העצמית האקדמית מגיעה באופן מצביעה באופן חיובי על שינוי בעמדות חיוביות להוראה מרחוק, על יחס לפרופסיה ושליטה בהיבטים טכנולוגיים. שינוי חיובי במסוגלות העצמית האקדמית או מסוגלות עצמית אקדמית גבוהה יותר בנקודת הזמן השנייה בהשוואה למסוגלות העצמית בזמן הראשון נמצא קשרים לעלייה בארבעת המשתנים. רואים את זה פה בתחשים. והדבר האחרון, אנחנו רואים את השינוי בעמדות להוראה שהוא נמצא קשור לשלושת התוצאות. אנחנו רואים שינוי בקישורים להוראה, שינוי בתחושה להוראה ושינוי ביחס לפרופסיה. המסוגלות האקדמית היא בעצם השפיעה על כל שלושת המשתנים, על כל שלושת המשתנים התלויים שלנו באמצעות שינוי העמדות שלהם, ואנחנו רואים גם השפעות ישירות והשפעות עקיפות. הממצאים האיכותניים. עכשיו הלכנו לשמוע את הקולות של האנשים, וגם הם כתבו הרבה מאוד בלוגים, המון, מאות פוסטים, בזמן נתון כמעט כל יום, וזה היה מאוד מעניין לבדוק את זה ולראות לאור הממצאים שיצאו לנו. אז אנחנו רואים שהשלבים בהתפתחות המקצועית ובהבניה של הסטודנטים בזהות שלהם. ראשית, אני חייבת לציין שההרגשה האישית שלי זה כאילו שאנחנו נמצאים בסרט רע, ומקווה שנתעורר ונגלה שהכל יסתדר. מצב זה מעולם, והחוסר ודאות הוא שהכי מערער את כולנו. זה ב-8 למרץ, זוכרים ב-15 למרץ, נסגרו כל מוסדות החינוך במדינת ישראל. שינוי שחל במהלך הסמסטר, זהותי כמורה מקוונת לפני כן לא עסקה בעיקר, אלא בתפל. לא חשבתי על הערך של יצירת אינטראקציה בין התלמידים, ולא חשבתי על הכלים הטכנולוגיים העומדים לרשותי. השיעורים המקוונים עליהם חשבתי בתחילה היו זהים כמעט לחלוטין לשיעורים פרונטליים. לא נעשתה חשיבה אמיתית על ההבדל בין שיעור מקוון לרגיל ועל ההבדל בצרכי התלמידים. כיום זהותי כמורה מקוונת השתנה משמעותית. 20 ליוני, סוף הסמסטר. זו אותה אחת? כן, אם זה לא אותה, לא, זה לא אותה אחת, אבל זה הייתה אווירה. תמיד במחקר החוטני אתה לוקח כיוון ומוציא ציטוטים מתאימים. הקשר בין השליטה של הסטודנטים להוראה בטכנולוגיה לבין התפיסה שלהם, כן, להיות מורים מקוונים. בגללו, בגלל הקורס, אצלנו במכללה בשנים האחרונות יש קורס, ולשמחתי אני מובילה אותו, הוא גם זכה בפרס של קרן הנשיאה, איך להיות מורה מקוון. לומדים שנה שלמה קורס, סמסטר א', הרבה מאוד תיאוריות, סמסטר ב' הרבה מאוד כלים, בסוף בונים אתר במודל, לומדים לנתח דוחות במודל ויוצאים מגועצים להיות מורה מקוון. במשך השנים הייתה תלונה בשביל מה אני צריך, איפה מלמדים, זה סתם. פתאום בשנה הזו, בסמסטר הזה, הקורס הזה נהפך ללב העניין ובמשובי סטודנטים, חוץ מזה שקיבלתי ציון גבוה של 6 מתוך 6, היה כתוב הקורס הכי משמעותי שלמדתי במכללה. זאת אומרת, אז זה ההתייחסות. בגלל הקורס, עודות לו, שיניתי גישה שלי למערכת המודל. שדרגתי את האתר שלי בתרגילים אינטראקטיביים, סרטים בנושא, התחלתי לכתוב הוראות יותר ברורות למטלות, פתחתי פורום כמו שיש לנו בקורס, פורום בית קפה, עשיתי קבוצות וואטסאפ כדי לתקשר מהר יותר, ביקשתי מהתלמידים להוסיף תמונה לפרופיל שלהם. אחרי זה, הנושא הבא, אני רוצה לתת מטלה, לעשות סרטון, שבו התלמידים צריכים לספר על עצמם, בעזרת המבנים שהם ילמדו אותם, כדי להעלות רמת נוכחות חברתית גבוהה. זאת אומרת, היא לקחה את כל היתדות של הקורס, היא ישמה אותם ואומרת, הפכתי לבן אדם אחר, הזהות שלי השתנתה. הקשר בין השליטה של הסטודנטים להוראה בהיבטים הפדגוגיים של ההוראה המקוונת, לבין כמובן הזהות המקצועית. מגוון התכנים והאפשריות בלמידה מרחוק היא עצומה, ואין ספק שניתן לנו את החשיפה לכלים האלה וההתנסות בהם.
מכאן אפשר רק להתקדם ולהשתכלל ביכולות שלנו כמורים מקוונים. אז מה בעצם חשיבות המחקר? יש חשיבות בגיבוש של תוכנית לימודים ומערכת שעות שמותאמת להוראה ולמידה מקוונת עם מורים שההוראה מקוונת היא חלק מהותי בזהותם המקצועית. זאת אומרת, השיעור לא חייב להיות 45 דקות, לא חייב להתחיל ב-8 בבוקר. למשל, היו לי סטודנטים שלימדו בתיכון והיה להם גם ילדים פרטיים שלהם בבית, אז הם בכלל לימדו מ-4 אחרי הצהריים עד 12 בלילה. כי הנוער אוהב לישון בבוקר, ערך בלילה, היא עשתה משמרות עם בעלה, וזאת אומרת, יצאו מהקופסה, מהריבוע הזה של השעות המדויקות. תקופת הקורונה שימשה זרז להתפתחות מקצועית של סטודנטים להוראה, וגם גשר שהוביל אותם לכל השינוי זהות, כמה שניסו קודם לעשות, ורוב היושבים פה הם לא כולם, פה כולנו אנשי פדגוגיה וטכנולוגיה, ואנחנו מכירים אחד את השני, וכבר שנים נפגשים בכנסים ונפגשים בעבודה משותפת, ומנסים להניע את כל המערכת. ולא קרה כל כך הרבה. ופה אנשים הרגישו על עצמם, ואתם יודעים, שינוי שהוא שינוי פנימי הוא תמיד הכי מצליח. שינוי פנימי קטן הוא תמיד הכי מצליח, ושינוי גדול חיצוני הוא הכי פחות מצליח. חשוב להכיר ולהבין את מאפייני הזהות המקצועית המותאמות לעיתות משבר שרוכשים הסטודנטים להוראה, כדי שמערכות החינוך, מובילי מדיניות החינוך והמוסדות להכשרת מורים יכירו את צרכיו של הסטודנט להוראה, את זהותו המקצועית של המורה בעקבות השינוי וההתנסות. גם מנהלי בתי ספר, מפקחים, מי שקולט את המורים החדשים, צריכים להבין שבאה אליהם אוכלוסייה אחרת. אוכלוסייה שבזהות שלה היא רואה את עצמה אחרת. לכן היא גם רוצה מערכת שעות אחרת. לכן היא גם לא רוצה כל יום לבוא ללמד בבית ספר. זאת אומרת, גם המוסד הקולט בעקבות זה צריך לעבור הרבה מאוד שינויים. מתן הזדמנות לעשות שינויים משמעותיים בתפיסת הזהות המקצועי של הסטודנטים להוראה כמורים המלמדים מרחוק מקוון, שזה דבר חדש. הם ידעו שהם מלמדים בכיתה, בקבוצות, בזוגות, בחצר, במרפסת, ילדים בגיל הרך, ילדים באלס, ופתאום הם באים ואומרים, לא, אני היום מורה אחר, הזהות שלי היא כזו, אני בכלל לא רוצה ללמד 40 ילדים בכיתה בשעה שביעית, אני רוצה להיות מורה מרחוק, אני רוצה להיות מנחה. הם פתאום פתחו עולמות חדשים, וזה כמובן גם הצד הקולט צריך להבין. המחקר הוא מאוד גדול, הוא בקרוב אני מקווה התפרסם, הוא כבר נשלח לאיזה ז'ורנל, וכבר עברנו את השלב הראשון. ויש לו עוד הרבה היבטים, ואני חושבת שזה נושא מאוד חשוב, כי הוא מביא אותנו לתפיסה אחרת, להכשרה אחרת בהכשרת מורים, וכמו שזה עבר מהמעבר להיות מורה מקוון, זה יכול להיות גם בתחומים אחרים, לשנות את הזהות. אז תודה רבה. יאן, תודה רבה. אנחנו נשאיר כמה תקופות לשאלות, מי שרוצה לשאול שאלה, תודה. רק מי שמציג, שיציג את שמו ומאיזה מוסד הוא בא, ככה נכיר את הקהילה. בועז, מכל מיני מוסדות, אבל השאלה, אולי חמצתי את שאלה. מצאתם קשר בין הרמה המקצועית של המורה כמורה והנכונות שלו, המעורבות שלו בתחום הזה של הרחוב, היכולת לקבל... לא נבחן בכלל הקשר על רמתו המקצועית בדיסציפלינה אליה הוא מוכשר ואותה הוא הולך ללמד. מה שבדקנו זה בזהות. קודם לכולם היה ברור שהם באים לבית ספר ויושבים כל יום בבית ספר 6 שעות, מלמדים כיתה אחרי כיתה, לפי מערכת שעות, כל שיעור 45 דקות, וזה נקרא להיות מורה, והכי חשוב שיצליח בניהול כיתה, בעברית פשוטה, להשתלט על התלמידים בכיתה. פתאום הם נחשפו לעולם אחר, גילו כישורים אחרים שלהם. יש טיפול בבעיות משמעת, יש טיפול בניהול כיתה, אבל זה בעיות אחרות, זה סביבה אחרת. פתאום גם אנשים שגרים בפריפריה גילו שהם יכולים ללמד בבתי ספר יותר שנחשבים, שלא מוצאים ליד הבית. זה פתח להם עולמות אחרים, ובעצם הם באים ואומרים, אני מורה אחר. אני גם רוצה ככה ללמד, אני לא רוצה 30 שעות בשבוע ללמד רק פרונטלי או רק בכיתה. אני רוצה יום בשבוע ללמד מרחוק, אני רוצה בקיץ, אני רוצה ללמד מבתי ספר אחרים. זאת אומרת, זה פתח להם את ההבנה שהמקצוע הזה מכיל הרבה מאוד דברים ביחס למה שהם באו, שהם נרשמו ללימודים. כן, בבקשה. אני. עינת, טוב, אני בחיים, כן. עינת. אני? כן. ראשית, מרתק ונפלא לראות ואני מכירה את העבודה שלך לאורך שנים.
אני חושבת שזה כל כך כל כך חשוב באמת לקחת חלק מהתובנות האלה הלאה, כי הייתה תקופת הקורונה, הקורס שלך קיים הרבה שנים, אבל אני חושבת שעכשיו יש אולי קרקע בשאלה לקחת חלק מהתובנות האלה וליישם אותן להכשרת בעצם מורים מגוונים להמשך, לא לחכות לקורונה שתפגיש אותנו עם המציאות הזאת, אלא להכשיר את המורים בצורה ש... כל תקופה אי אפשר, יהיו מורים שבעצם יוכלו ללמד בצורה מקוונת ויהיה להם את הכישורים לנהל וכו' במוסדות להכשרה השונים. יש שני מושגים, יש התפתחות מקצועית, איך אני לומד ומשדרג את עצמי ונהיה יותר בעל מקצוע, ואם אני בעל מקצוע טוב, בוודאי שזה גם משליך שהזהות המקצועית שלי הופכת להיות שאני רוצה כזה. יש לנו זמן לעוד שאלה? כן, עוד שאלה. הייתה מישהי, כן, בבקשה. אני דלי גזית מבר אילן, ורציתי לשאול, דיברת בהתחלה ככה על עניין השייכות, שהוא כזה חשוב, אולי קצת פספסתי אותו בתוך הדבר הזה, איך הם חוו את העניין הזה של השייכות, כי אני יודעת שגם עבור מרצים וגם עבור סטודנטים, זה היה ה-big issue של הלמידה מרחוק בעצם. הפספוס הגדול הזה, ובוודאי כלפי ילדים, של האינטראקציה הבין אישית הזו, שהפך אותם למאוד מאוד בודדים, במיוחד את הילדים, אבל גם את הסטודנטים. אני יכולה להגיד מה אנחנו עשינו, מה אני עשיתי. המון ייעוצים אישיים, בכל שעות היום, בכל מצב. המון עבודות שיתופיות, למידה שיתופית שמורכבת מכל השלבים של למידה שיתופית, לא... החשיבה ביחד, ההכנה ביחד, היצירה, לא שנפגשים במעלית ומתחלקים בשם של העבודה. הרבה כתיבה, הרבה משוב לכתיבה, הרבה סרטונים, הרבה ייצוגי מידע, הרבה אפשרויות, הרבה בחירה, הרבה לכידות חברתית. כל המרכיבים האלה ביחד יוצרים באמת את תחושת השייכות. איך היה המעבר בלווינסקי ללמידה מקוונת? זאת אומרת, אם הייתי יכולה לסכם את זה במשפט... יש לי פה חברה טובה, איתנה, שהיינו שותפות ביחד. מכירות. איך היה? היה... לא היה קל. לא היה קל. אנחנו שהובלנו את התהליך, פשוט עבדנו 24 שעות ביממה 7 ימים בשבוע, אבל המרצים, כל אחד שהביט בראי, עשה קפיצת דרך רצינית מאוד. והיום אנחנו קוצרים את הפירות. נכון. יש בסמסטר יש 14 שבועות, שלושה עם למידה גמישה מרחוק. מרצים להפך אומרים, לא, אל תיתן לי קורס בקמפוס, אני מעדיף מרחוק. וגם הסטודנטים, וזה מביא סטודנטים ממקומות רחוקים גיאוגרפית, להגיע לתל אביב. יש לזה הרבה מאוד השלכות חיוביות. תודה רבה. טוב, תודה רבה. תודה לכם. ובינתיים אני אזמין את דוקטור אילנה רם מהטכניון לדבר על למידה פעילה ופיתוח מיומנויות במאה ה-21 בלמידה מקוונת. בהצלחה. היי, מה העניינים? שומעים אותי? כן. אז היי, אני אילנה, אני מהפקולטה לחינוך ומהמרכז לקידום הלמידה וההוראה בטכניון. אני מציגה את העבודה הזאת בשם השותפות והשותפים הכותבים איתי, דוקטור עינת רוזנברג קימה מהפקולטה לחינוך, פרופסור דני לוין מהפקולטה להנדסה כימית, דוקטור אביגיל ברזילי ודוקטור אולגה צ'נטונוב מהמרכז לקידום הלמידה וההוראה, ופרופסור עידו רול מהפקולטה לחינוך. אז בתוכנית לרבע שעה פלוס מינוס הקרובה, אני אספר לכם קצת על מה הן מיומנויות המאה ה-21, למרות שאני בטוחה שכולכם כבר יודעים, איך הן מוגדרות, למה הן חשובות ומה האתגרים בעצם בהקשר של למידה מרחוק. נדבר קצת עליהן בהקשר של למידה פעילה והפורמט של הלמידה, עם המעבר, כמו שסמדר הזכירה, לקורונה וזום וכל הבלגן. אני אספר לכם קצת מה עשינו, מה מדדנו, איך מדדנו, מה מצאנו וכמה מחשבות על מה הלאה בעצם. אז קודם כל, מיומנויות המאה ה-21 זה בעצם סט כזה של כישורים, הם מעבר לדומיין מסוים, זה דברים שהם כאילו חשובים בשביל להתנהל בעולם, כל מיני דברים כמו לעבוד בצוות, לתקשר בעל פה, בכתב, להיות יצירתי, להצליח לפתור בעיות מורכבות, והן חשובות כי בעצם בתור מוסד, גם משרד החינוך, גם הטכניון, הגדירו אותם בתור דברים שאנחנו רוצים שלבוגרים שלנו יהיו. כשסטודנט, סטודנטית מסיימים תוכנית, אנחנו לא מצפים שהם יהיו רק
מהנדסים מבריקים, אנחנו מצפים שהם גם ידעו איך לדבר עם אנשים אחרים, איך לתקשר, איך לשתף פעולה, איך לפתור בעיות, גם אם הם לא כוסו בתוכן המסוים שהם לומדו במהלך התואר שלהם. עוד דבר הוא שבעצם המיומנויות האלה, בגלל שהם מעבר לדומיין, לא תמיד אפשר למצוא אותם בתוך סילבוסים של קורסים. זה לא שיש לי סילבוס של פיזיקה 2P ורשום סטודנטים ילמדו חשמל ומגנטיות וגם איך לעבוד בצוות. זה דברים שהם כזה מתגנבים בין השורות, לא תמיד יש איזו כוונה מסוימת לטפח אותם, לתמוך בהתפתחות שלהם. אבל מה שאנחנו כן יודעים מכל מיני מחקרים, בכל מיני הקשרים, גם אצל ילדים, גם אצל סטודנטים, זה שכשלסטודנטים יש הזדמנות לעבוד באופן פעיל, המיומנויות האלה גם משתפרות. עכשיו, כשאני אומרת לעבוד באופן פעיל, מה הכוונה? זה מודל שנקרא מודל ה-ICAP של מיקי צ'יני והרבה שותפים כותבים, שאני אתמקד על חלק ממנו, החלק הזה, והוא מסביר מה הכוונה בלמידה פעילה. עכשיו, לפי המודל הזה, למידה פעילה זה משהו, זה מודל שהוא היררכי. זאת אומרת, יש כל מיני רמות של פעילות, וכשאני אומרת פעילות, אני מתכוונת בעיקר למה הלומדים עושים. אז במוד פה, רואים את זה? במוד הפסיבי של הלמידה, זה דברים, היא נותנת דוגמאות במודל שלה, זה דברים כמו להקשיב להרצאה באופן פסיבי, לא לשאול שאלות, לא לסכם, פשוט לשמוע. אז זה לא בהכרח מוביל לאיזושהי למידה מעמיקה יותר, זה איזה מין משהו כזה שקורה על הדרך. השכבה או השלב הבא הוא למידה אקטיבית, שזה למשל התנהגויות שאפשר לראות. אם מסתכלים על סטודנטים מהצד, אפשר לראות אותם עונים על שאלות קליקר, אפשר לראות אותם מדגישים טקסט, אפשר לראות אותם קופצים בווידאו קדימה או אחורה, יש לנו טרייס דאטה, זה דברים שאפשר לעקוב אחריהם, אבל גם זה דברים ברמה שטחית יחסית של עיבוד, לא בהכרח, אבל זה איזה מין הכללה כזאת. הרמה מעל נקראת רמה קונסטרוקטיבית, שבה הסטודנטים לומדים, מייצרים איזשהו פלט נוסף, בנוסף למה שהם קיבלו מההקשר הלימודי, זאת אומרת, לעשות איזו סינתזה בין מאמרים, לעשות איזה פיתוח של הוכחה, להוסיף איזה אינפוט משלהם להקשר הלימודי, וברמה הכי גבוהה יש את האינטראקטיבי, שזה כשמתקשרים עם אנשים אחרים, או עם איזו מערכת למידה, אם זאת למשל איזה לומדה כזאת, היא שנותנת פידבק, שהיא אדפטיבית, שיש איזושהי אינטראקציה עם איזשהו משהו מעבר לרק אני. והמודל הוא, יש את הסימונים האלה של גדול מין, אז כל שכבה כאילו מכילה את השכבה שלפניה, וכוללת אותה, וכמה שאנחנו יותר בצד היותר, לא יודעת איזה פעם יוצא, ימין שלכם, שמאל, שמאל שלכם, כמה שאנחנו יותר בשמאל, ככה העיבוד נחשב מעמיק יותר וטוב יותר. אז כל זה טוב ויפה ותיאורטי ופסיכולוגיה קוגניטיבית. מה קורה בתכלס, כן? אז בפורמט שהוא פנים אל פנים, מחקרים בקנה מידה די גדול מראים שלמידה פעילה, שוב, דברים יותר על הצד האינטראקטיבי, הקונסטרוקטיבי, משפרים את הביצועים של סטודנטים וסטודנטיות בתוך תחום הדעת. זאת אומרת, קורס במתמטיקה או בפיזיקה שמשווים קבוצה אחת שהקשיבו להרצאה פרונטלית סטנדרטית, משווים אותם לחבר'ה שנתנו להם לעבוד אחד עם השני, או לבד, או לפתור בעיות וכל מיני כאלה. הביצועים יותר טובים, הם נכשלים פחות, כל העקומה של הציונים זזה טיפה לכיוון היותר גבוה. ויש מחקרים, כמו שאמרתי קודם, שמראים שלמידה פעילה תומכת גם בשיפור של המיומנויות האלה, כמו פתרון בעיות, יצירתיות, תקשורת וכו' וכו'. עכשיו, בפורמט מקוון אנחנו יודעים מהקשר של מוקים למשל, של למידה פעילה, כשנותנים לסטודנטים הזדמנות להתנסות, שוב פעם, משפרת את התוצרי למידה שלהם. אבל השאלה שלנו פה היא, האם זה יעשה את אותו דבר כמו שזה עושה בפורמט face to face, לנושא הזה של המיומנויות הפחות קשורות לדומיין, כאילו המיומנויות הרחבות יותר. ופה בעצם נכנס המחקר שערכנו. אז הסתכלנו, בעצם רצינו לבדוק, זה חלק קטן מפרויקט די גדול, אז אם בא לכם לשמוע, תסתברו איתי. אבל בכל מקרה, מה שאני מציגה לכם עכשיו זה בעצם את הקשר בין למידה פעילה, פיתוח מיומנויות, בעצם בפורמט מקוון, והקורונה הייתה הזדמנות מאוד טובה בשביל לבדוק את הנושא הזה. אני אציג לכם שתי שאלות מחקר. הראשונה היא בעצם, כמה קרתה למידה פעילה בזמן סמסטר קורונה בטכניון? רצינו לדעת מה הולך בעצם. כי הכל קרה נורא מהר ובחירום, וכולם כזה, מה עושים? אז רוצים לראות מה קרה.
ורצינו לראות איך, האם ואיך המעבר ללמידה מקוונת ושילוב למידה פעילה משפיעים על המיומנויות האלה. הסתכלנו גם על למידה פעילה, גם על מאפייני קורס, קורס גדול, קורס קטן, קורס במדעים, הנדסה, כל מיני פיצ'רים כאלה, וגם האם יש קשר לדמוגרפיה של סטודנטים בהקשר הזה. אז מה ואיך מדדנו? שלחנו סקר, 10,000 איש סטודנטים לתואר ראשון, לא כולם ענו לנו, אז פה אני מציגה לכם מדגם של 700 ומשהו איש. זה מה ששאלנו אותם. זאת אומרת, זה היה סקר כלל טכניוני, אמרנו להם, תבחרו קורס, תחשבו על קורס שהיה לכם מאתגר, החומר היה מורכב, היו בו הרצאות, זאת אומרת, לא קורסים שהם אסינכרונים, אלא איזשהו זמן מגע עם מרצה או מתרגל, וטענו על הסקר, תחשבו על הקורס הזה, שאלנו אותם גם על המאפיינים של הקורס, זאת אומרת, אנחנו לא לגמרי אלוטים באפלה, אבל לא רצינו שזה ייצא מצב שאפשר אחרי זה לחזור ולהגיד, סליחה, אתה שמרצה את פיזיקה 2, תשמע, לא רצינו להיכנס לפינות כאלה, אז רצינו להיות קצת יותר כלליים. הרכיבים של הסקר, כאמור היו הרבה, מה שאני מציגה לכם פה זה שלושה דברים ספציפיים. קודם, האפיון של הקורס בהקשר של למידה פעילה. אנחנו התכנסנו לשלושה פיצ'רים ספציפיים, שזה פעילויות הכנה, כמו תרגילים, סרטונים, בעיות לפתור לפני שמגיעים לכיתה. פעילויות בהרצאה, שזה כמו קליקרים בזמן השיעור, breakout room sessions, דיונים כיתתיים, ופעילויות בתרגול, שזה עבודה אישית ועבודה קבוצתית. שאלנו אותם על עד כמה הקורס עזר לכם בפיתוח מיומנות כזאת וכזאת, לקחנו את הרשימה של המיומנויות מעבודה קודמת שעשו בפקולטה לחינוך אצלנו, אז יש סט של 15 מיומנויות כאלה, ושאלנו אותם קצת על הדמוגרפיה שלהם ועל המאפייני הקורס. סתם שקבלו איזשהו רושם, ככה נראו השאלות, אז למעלה זאת התדירות, כמה בזמן המפגשים עם המרצה, כמה זה כלל, למשל, שאלות ודיונים בפורום כיתתי או עבודה בקבוצות, מאף פעם לתמיד. ועבור המיומנויות זה רק סמפל כאמור, היו די הרבה. מיתרה מאוד לכלל לא תרם. עבור כל מיומנות גם הסברנו להם למה אנחנו מתכוונים, כדי שזה לא יהיה איזה משהו שלא נדע אחרי זה להגיד, הם כן הבינו, הם לא הבינו. סתם לידע כללי, מתוך המדגם שלנו 40% נשים, 90% סטודנטים מהפקולטות השונות להנדסה, 17% סטודנטים שזאת הייתה השנה הראשונה שלהם, זאת אומרת, יש כאלה שהם נכנסו לאוניברסיטה וישר שלחו אותם לזום, אז לא היה להם איזה חוויה, לא היה להם למה להשוות. מעל 90% דוברי שפתם עברית, יותר מחצי ממוצע די גבוה. רוב הקורסים, קורסי חובה, יותר מחצי קורסים גדולים. אוקיי, מה מצאנו? קודם כל אני מזכירה, דיברנו על פעילויות הכנה, קראנו להם preparatory activities, פשוט אני מסבירה לפני שהגרף יופי. lecture activities ו-tutorial activities. עכשיו, מה שעשינו זה לקחת את הדבר הזה וכדי, עשינו פה קצת רבוציה, כי רצינו לדעת היה או לא היה. אז לא רצינו להיכנס כאילו לעתים, זה הרבה פחות מלרוב, או זה לא הרבה פחות מלרוב, אז ניסינו ללכת די דוך. כל מי שרשם אף פעם קיבל אפס, כל מי שרשם משהו שהוא לא אף פעם קיבל אחד, ועשינו איזושהי פונקציית מקסימום עבור כל אחד מהשלושה רכיבים האלה. זאת אומרת, 0 או 1 בהכנה, 0 או 1 בפעילות בהרצאה, 0 או 1 בפעילות בתרגול, כדי שנוכל לעשות איזו סכימה ולתת איזו תמונה שהיא קצת יותר כללית. אז מאבדים רזולוציה בפנים, אבל מקבלים איזו תמונה קצת יותר רחבה. וזה מה שמצאנו. עכשיו פה, העיגול הלבן הזה, זה כמעט 40% מתוך ה-744, שקיבלו 0 על כל אחד מהפיצ'רים האלה. זאת אומרת, זה כמעט 40% מהסטודנטים שלא היה להם אף אחת מהסוגי פעילות האלה, לא הכנה, לא בהרצאה ולא בתרגול, שזה גם אומר אבל שיותר מ-60 כן היה להם. אוקיי, אז פה זה כזה, פונט יוצא קצת זה, אבל נגיד, חבר'ה האלה זה 12% שאמרו שהיה להם איזשהו סוג של פעילות הכנה. פה זאת החפיפה בין פעילות הכנה לפעילות בהרצאה. וכו' וכו', והעיגול באמצע זה כאלה ש... The lucky ones, זה היה להם את כל אחד מהשלושה סוגים של הפעילויות. בסדר? שאלות? פרגרף? תודה. כן.
רציתי לשאול אם שאלתם את זה באותו אופן שבו שאלתם את זה לפני אולי הקורונה, אם שאלתם. אני לא מכירה. האם היה פה לפני ואחרי? לא, אין פה פריפוסט. זה סנאפשט, כאילו. אוקיי, עכשיו, מה עשינו עם כל המיומנויות האלה? כאמור, שאלנו אותם, היו 15 פריטים, אנחנו לא יכולנו, זה גם לא נראה לי כל כך סביר, לעשות ניתוח עבור כל פריט, אז ניסינו לעשות איזשהו קלאסטרינג כזה, עשינו פקטור אנליסיס, וה-15 פריטים התקבצו בעצם לשלושה גורמים משמעותיים, תקשורת ועבודת צוות, מיומנויות חשיבה או למידה כלליים, ומיומנויות תכן הנדסי. עכשיו, החלוקה הזאת עקבית גם עם העבודה הקודמת שנעשתה, זאת אומרת, זה כבר טוב, כאילו אנחנו באותו אזור, פחות או יותר, ואלה הפקטורים שקיבלנו. אז אתם רואים שתחת תקשורת ועבודת צוות יש באמת הרבה דברים של תקשורת, כאילו, תקשורת בעל פה, תקשורת בין תרבותית וכל מיני כאלה. מיומנויות חשיבה כלליות, חשיבה ביקורתית, יצירתיות, למידה עצמית, בעיות מורכבות, אז זה עושה סנס, כאילו מעבר לסטטיסטיקה, לפחות בשבילי. ואז שאלנו, בעצם הצלבנו את הניתוח הראשון עם הניתוח השני. סכמנו את כל הפעילויות האלה, 0 או 1 על הכנה, 0 או 1 על ההוצאה וכו' וכו', וראינו מה קרה, כמה סטודנטים דיווחו שהתפתחו המיומנויות האלה. אז הסיר Y זה בעצם ה-factor loadings של כל סטודנט, כמה הם אמרו שזה תרם להתפתחות של המיומנויות האלה וכמה או לא, כאילו זה הסקייל. ופה זה אלה שאמרו אפס, כאילו לא היה להם לא את זה ולא את זה ולא את זה. פה זה אלה שאמרו שהייתה להם פעילות אחת, הסתכלנו מעבר לפעילות, זאת אומרת זה לא שינה לנו אם זה ההכנה או הרצאה או משהו. 2 ו-3. אז זאת אומרת, הגרף הזה זה איזה גרף מאחד כזה, שמדבר מעבר לסוג מיומנות, מעבר לסוג מיומנות ומעבר לסוג פעילות. ולדעתי לפחות הוא מראה מגמה מאוד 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 ברורה שיותר זה יותר טוב, לפחות בהקשר המסוים הזה. זאת אומרת, כשיש 3 פעילויות, רואים שסטודנטים מרגישים שהמיומנויות האלה נתרמו והתפתחו. ו3 זה יותר מ2, ו2 זה יותר מ1. עכשיו, כאמור, מאבדים פה רזולוציה. זה לא... בניתוחי המשך שעשינו, אנחנו נכנסים קצת יותר לעומק, ואנחנו רואים, זה לא פה, אבל אני אספר לכם, אנחנו רואים שמה שחשוב בעיקר זה פעילויות סינכרוניות, שקורות בזמן המפגשים בין הסטודנטים למרצים, פעילויות קבוצתיות, פעילויות שהן לטווח ארוך, אלה הדברים שתורמים יותר, אבל בתור זה overview כזה על למה זה חשוב לערב סטודנטים בצורה יותר פעילה בלמידה שלהם, אז הנה עוד סיבה אחת. עשינו גם רגרסיות לינאריות, לראות מה מסביר שונות. אני אעבור על זה זריז ולא אכנס מאוד לעומק כי אין הרבה זמן, אבל בין 11% ל-16% מהשונות, תלוי בפקטורים, מוסברים על ידי כל מיני דברים, אבל בעיקר על ידי למידה פעילה. אוקיי? אז למידה פעילה זה חשוב. עכשיו, נכון שאתם בטח חושבים, וואלה, 11% שונות, זה לא מי יודע מה. כאילו, ראיתי כבר מודלים עם 80 ולא אהבתי. אבל הנקודה היא שחשוב לזכור שלא שאלנו אותם, לא מה היה התוכן של הקורס, לא שאלנו אותם מי היה המרצה, לא שאלנו אותם אם זה היה ביום ראשון ב-8 בבוקר או ביום שלישי אחרי ארוחת צהריים. אז זה שהצלחנו להסביר 11-16% מהשונות על ידי למידה פעילה, זה גם די משמעותי, בהינתן בזה שלא שלטנו בכל ההקשר הגדול יותר. אוקיי, אז מה ראינו? קודם כל ראינו שבזמן הסמסטר קורונה הראשון, למידה פעילה שולבה, אבל לא באופן מלא, אלא באופן חלקי, אבל 60% בזמן תגובת חירום, אני חושבת שזה די מרשים. ראינו גם שכשמשלבים למידה פעילה, זה תורם לפיתוח מיומנויות, גם בסביבה דיגיטלית. זאת אומרת, אנחנו יושבים טוב עם הספרות על, כאילו, ספרות, שאלתי לכם. ומה שאמרתי קודם, זה שככל שהקורס כלל יותר פעילויות סינכרוניות, את זה אני מספרת לכם מניתוחים שלא נמצאים פה, פעילויות סינכרוניות, פעילויות לטווח ארוך, פרויקטים קבוצתיים, ככה סטודנטים הרגישו יותר נתרמים על המיומנויות האלה, וכל מיני דברים שמעסיקים אותנו עכשיו והלאה, זה איך אנחנו יכולים לתמוך יותר מהפרספקטיבה של המוסד, כאילו נגיד מהמרכז לקידום למידה והוראה. איך אפשר לעזור לשלב יותר למידה פעילה, במיוחד בפורמט שהוא היברידי, שהוא מציג אתגרים חדשים.
איזה תשתיות צריך? יש טכנולוגיות, יש כלים, מה יכול לעזור? ומה המצב היום? כאילו, עברו שנתיים, אולי דברים השתנו קצת, אז זהו, תודה. בניתוח עומק המשך, כתבת בנקודה הקטנה שראיתם את ההגדל, המשמעות בפעולות הסינכרוניות, נכון? שזה אומר שכשהיה נגיד איזושהי למידה פעילה לפעילות סינכרונית, לעומת למידה פעילה לפעילות אסינכרונית, הסינכרונית זה עבד יותר טוב? זאת הכוונה שלך? זאת אומרת, עשינו כל מיני מודלים כאלה סטטיסטיים, ופעילויות סינכרוניות תרמו בצורה יותר... כן, למידה אני... פעילה בזמן סינכרוני. כן, למידה פעילה שקורית בזמן מפגש כאילו סינכרוני. לא, זה לא שלמידה פעילה אסינכרונית לא תורמת, אבל למצב כן, סינכרונית עושה פחות. כן. הזמנת אותם בשלבים של פסיבי, אקטיבי, אינטראקטיבית, עוד דוגמאות, מה זה למידה אינטראקטיבית, מה מייצר כאילו? אינטראקטיבית? כן, כאילו עבודה קבוצתית. כל דבר שכאילו כולל לא רק אותך באינטראקציה. זאת אומרת, אם את עובדת עם איזה intelligent tutoring system כזה, נניח, זה לא עוד בן אדם, אבל את באינטראקציה מול המערכת, זאת אומרת, את שמה משהו ואת מקבלת משהו ואת משנה, ויש פידבק, כל דבר שהוא כולל איזשהו פידבק ומסע ומתן כזה, אני חושבת שיכול לפי המודל הזה להיחשב אינטראקטיבית. שמשת הרבה פעמים במושג קרם ומחנתם את התרומה. כל העומדנים האלה של תרומה, זה רק על סמך הדקלרציה של הסטודנט, זה תרם לי? שהיה לכם עוד איזה אינדיקטור של מחירים? תשמע, נגיד להצליב את זה עם מצלחות בקורס, כן? אנחנו לא רצינו בכוונה להיכנס לפינות האלה של... כל הסמך זה שבן אדם עומד אם זה תרם לו בעיני עצמו. כן, דיווח עצמי. אבל זה מיומנות, ככה מולדים מיומנות, לא? מה זה ככה? כאילו, מיומנות כזאת רכה, אנחנו מודדים דקלרציות. אפשר למדוד עם דקלרציות, יש מחקרים, נגיד אלה שקראתי, הראו, הם עשו תצפיות על ילדים בי"א, והם ראו כמה הם מתקשרים ב... אבל יש פה טרייד-אוף, כאילו לא הייתי יכולה לתצפת על 700 איש ולהגיד, נראה לי שהם ככה ככה נתרמו. השאלה איך הם בעצם ידעו להגיד מה זה מבחינתם אוריינות של המאה ה-21, איך הם הגדרתם להם את זה? אנחנו שאלנו, לא אמרנו מיומנויות המאה ה-21, שאלנו, הרגשתי שהקורס עזר לי לפתח את המיומנויות תקשורת שלי. הרגשתי שהקורס עזר לי לפתח את היצירתיות שלי, ונתנו בסוגריים דוגמה, יש לי כמה פרויקטים חדשים ואני הולך להריץ אותם. אז ניסינו להיות מאוד לא תיאורטיים ומאוד מאוד תכלסים בשאלות, כי אחרי זה יש פערים. הם כן הבינו, הם לא הבינו. אבל בגלל השאלתי, נגיד, אם שאל, נגיד, בספרות או מקומות אחרים, השאלות האלה, ניסחתם אותן אותו דבר או באופן שהם דומה? כן. אנחנו ישבנו, העבודה שהראיתי לכם של ריאה לוי, מרינה טל ויהודי דורי מהפקולטה לחינוך וטכניון, אז מה שהם עשו, הם עשו באמת, הם ניסחו את הפריטים, זאת אומרת, הם לקחו, הם ישבו עם המסמך של דמות הבוגר של הטכניון, הם הוציאו ממנו את המיומנויות שלדעת הטכניון, וגם משרד החינוך יש שם חפיפה מאוד גדולה, חשובים בהקשר הזה, ואנחנו ישבנו עם המסמך שלהם והמאמרים שלהם, והוצאנו משם וניסחנו והרצנו את זה כמה איטרציות עם כמה פיילוטים קטנים, אז אנחנו מקווים שזה יצא ברור. עוד שאלה? טוב, תודה. תודה רבה. אני מזמינה את דוקטור טלי גזית מאוניברסיטת בר אילן לדבר איתנו על מחקר שעשיתם לא על זום לבדו, גורמים פסיכולוגיים המסבירים את מעורבותם של הסטודנטים בתקופת מגפת הקורונה. בהצלחה. היי, אני טלי גזית, אני מהמחלקה למדעי המידע בבר אילן. וחוקרת את הפסיכולוגיה של האינטרנט כבר כמה שנים טובות, בעיקר את נושא האינגייג'מנט, המעורבות. מאוד מעניין אותי אינגייג'מנט ומעורבות ברשתות חברתיות, קהילות פייסבוק כאלה ואחרות, מנהלים של קהילות פייסבוק. מעניין אותי גם מה קורה בתוך קבוצות וואטסאפ. בקיצור, כל דבר שקורה ברשת החברתית מעניין אותי. ותכף נראה איך הגעתי לדבר הזה, אבל אני חוזרת קצת אחורה, בכל זאת אנחנו יושבים עכשיו בכנס, פרונטלי, לא ברור מאליו. זה ממש נחמד, לראות פרצופים וככה, שאפשר לראות את עצמנו בתלת מימן. אבל נחזור אחורה, ואני חוזרת טיפ-טיפה אחורה.
עוד לפני שכל הדבר הזה התחיל, ינואר 2020, נולד לי בני השני, מזל טוב, ואושר גדול, יופי, יש לי עכשיו, לקחתי ככה חצי שנה חופשת לידה, הולך להיות כיף, חברות, קפה, יהיה נחמד, אבל אתם יודעים, העולם החליט קצת אחרת בשבילי, בזמן קצר מאוד אחרי הלידה, התחלנו לשמוע את השמועות האלה, שם אונייה, כאן את הלב, כאן זה, התחילו להרגיע כל מיני שמועות וכל מיני דברים, אותנו זה לא, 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 אנחנו פה בארץ עדיין חשבנו שהכל בסדר, הדבר הזאת היא מתחילת פברואר, מדהים שאותו רן בליצר שאחר כך היה אורח בסלון שלנו, של כולנו, אני חושבת, ידע כבר בשני לשני שהעולם הולך להשתנות. וככה אני מזמינה אתכם שנייה ללכת אחורה ולחשוב, מה, איפה אתם הייתם כשהכל התחיל? כשהעולם שינה, בעיקר פה בארץ, שינה את פניו. אני הייתי עדיין בתוך האופוריה של הלידה, ותכננו ברית, מסיבת ברית נפלאה, נהדרת עם הרבה מאוד, לא כל כך הרבה, היו 120 אורחים, אבל כבר התחילו להגיע לנו טלפונים שאנשים שאומרים, אנחנו הולכים לבטל. למה? כי הדוד של הזה הוא קצת חולה, אנחנו באמת מפחדים, הוא בסיכון, תתתם. הברית הייתה אמורה להיות ב-13 לשלישי, ב-12 לשלישי הודיעו שיש מגפה עולמית, הברית בוטלה באופן רשמי, וכמו שאת אמרת, ב-15 למרץ בעצם נסגרו מוסדות הלימוד פה בארץ ובכלל העולם, בשלבים כאלה ואחרים שם, כל אחד בתאריך שלו, בעצם האוניברסיטאות נסגרו ושלחו את הסטודנטים הביתה. אני עדיין הייתי בחופשת לידה, אבל ראיתי מה קורה. אני חייבת להגיד שהרצתי את ההחלטה של המוסדות האקדמיים בזמן מפסיק לעבור למערכת הזום. מי ידע אז בכלל מה זה זום? שמעתי ממנהלי הקהילות של פייסבוק, שמעתי כבר על הזום הזה. היה יוניקו. היה כל מיני דברים אחרים. מי זוכר? היה סקייפ. זוכרים שדיברתם בסקייפ? אבל פתאום התחיל העניין הזה של הזום. ומאוד מהר האוניברסיטאות אימצו את הדבר הזה, ומאוד מהר כולנו היינו צריכים למצוא את עצמנו ולראות איך אנחנו מתמודדים עם הדבר הזה. אני בתוך החופשת לידה כבר התחלתי ללמוד ולקחת קורסים וכל מיני כאלה חברים שידעו והבינו כל מיני טכניקות, כל מיני דברים, איך עושים את הדבר הזה, איך מלמדים את הסטודנטים. וכשהתחלתי, כשחזרתי מחופשת הלידה והתחלתי ללמד, קלטתי שהאישו זה לא אני, האישו זה הסטודנטים. והם עניינו אותי, וכמו שאני חוקרת מעורבות ברשתות, כך עניין אותי בעצם לחקור מעורבות של הסטודנטים בתוך הלימודים האלה, כשהם נאלצים, בעל כורחם, להשתמש במערכת מערכת של למידה מרחוק. אז בתור מי שמתעניינת במעורבות, הלכתי ובדקתי את עניין המעורבות האקדמית, מה זה אומר? באמת, אנחנו מדברים פה על ברמה הכי בסיסית של ההגדרה של זה, על הנכונות, הצורך, הרצון וההכרח של הסטודנטים להשתתף בתהליך הלמידה ולהצליח בו. כשאנחנו רואים הרבה מחקרים על מעורבות אקדמית, באופן כללי, לא רק בלימודים מרחוק, כשאנחנו רואים שסטודנטים שיש להם מעורבות אקדמית גבוהה יותר, הם כאלה שיצליחו גם יותר בלימודים, הם כאלה ששביעות הרצון שלהם תהיה יותר גבוהה. בגדול אנחנו גם רואים שיש כאן well-being גבוה יותר. תכף נדבר על אותו well-being ולמה הוא כל כך חשוב. אז ככה ישבתי וניסיתי לחשוב איזה גורמים אני יכולה לבדוק שיסבירו, שינבאו, שימצאו בקשר עם המעורבות האקדמית של הלימודים בזמן הקורונה. וככה בחרתי כמה דברים שהיו נראים לי מתאימים ושגם נמצאו במחקרים קודמים. הראשון זה המוטיבציה, בכלל המוטיבציה ללימודים. הלכתי לפי דצ'י וריין ולפי המודל של AMS. השני, שזה הבייבי שלי, הביג פייב. אני רואה הרבה מאוד קשרים נורא מעניינים של הביג פייב, מי שלא מכיר, אנחנו תכף נפרט את כל החמישה. אבל אלה תכונות אישיות שככה אנחנו באים איתם כבר. זה, לפחות רוב הפסיכולוגים אומרים שזה לא משהו שאפשר לשנות מהותית בבן אדם. בן אדם בא מוחצן, אז הוא מוחצן, הוא מוחצן כל חייו. היה ניסיון כשהאינטרנט התחיל להגיד, רגע, רגע, האינטרנט מאפשר לנו לשנות את עצמנו, לשנות את הזהות שלנו. הייתי מופנם, ועכשיו באינטרנט אני מצליח להיות מוחצן. זה נמצא לאורך השנים, כלא כל כך נכון, אנחנו נשארים עם אותם תכונות אישיות.
אובר אנד אובר בכל הסביבות השונות שאנחנו מוצאים את עצמנו בהן. הדבר הבא, דיברתי על ה-well-being, זה הבדידות. סמדר, דיברת על שייכות. באמת עניין אותי לדעת אותה תחושת, לא שאלתי אותם על שייכות, שאלתי אותם ההפך על בדידות, אותה תחושת בדידות שכולנו חווינו בתוך המגפה הזו, איך זה יכול להסביר או לא להסביר את המעורבות שלהם בלימודים. שאלתי גם שאלות דמוגרפיות, תכף נראה איפה נמצאו הקשרים ואיפה לא. והמצאתי עוד איזה שאלון קטנצ'יק ששאל על התכלס של מה הם עושים בזום. איך הם פעילים בזום? אז כשאנחנו מדברים על מעורבות, זאת מעורבות שלא יכול, לאו דווקא בא לידי ביטוי בפרקטיקה. בן אדם יכול להרגיש שהוא מעורב. אבל כשאנחנו בזום, האם הם פותחים מצלמות או לא? אתם יודעים, כולנו כאן נרצינו בשלבים כאלה ואחרים, העניין הזה של לשבת מול משבצות שחורות, מה קורה שם, מהצד השני של המשבצת השחורה? האם הם פותחים מצלמות? האם הם מדברים? האם הם כותבים בצ'אט? האם הם כותבים בצ'אט פה, או אולי בחדרים, רק כשהם מתחלקים לחדרים הם מתקשרים יותר. מה קורה שם בתוך הדבר הזה? תכף תראו, חילקתי את זה בסופו של דבר לשני סוגים של שימוש בזום. ושאלתי גם שאלה פתוחה. אני תמיד אוהבת ככה להרבב שאלות פתוחות בתוך השאלונים שלי, כי זה נותן באמת איזושהי הצצה לעומק של הדבר הזה. זה אומנם לא ממש מחקר איכותני, אבל זה נותן בכל זאת אפשרות קצת לקבל את הטעם של הבן אדם, מה הוא חווה, מה הוא עובר, וגם לתת להם אפשרות באמת לשתף, לא רק לענות אחד עד חמש כזה. אז אלה היה ככה ששת הגורמים שהחלטתי לבדוק סביב העניין של מעורבות חברתית. אנחנו זזים קצת קדימה, עברנו סגר ראשון, עברנו סגר שני, הגענו לסגר השלישי, הקטן שלי כבר היה בן שנה, ושוב חגגנו ליום הולדת, לבד, בבית, בסגר, כי נכנסנו לסגר השלישי, ובתקופה הזו החלטתי שאני מפיצה את השאלונים, ועשיתי את זה בעזרת המקום שאני מרגישה בו הכי בנוח, הרשתות החברתיות. גם ביקשתי ממרצים ככה להפיץ כמה שהם יכולים בקרב הסטודנטים שלהם, אבל לא רציתי שזה יהיה רק סטודנטים של בר אילן, רציתי מגוון רחב ככל האפשר. אז מה שאתם רואים כאן, זה הודעה שפרסמתי באמת ב... קבוצת בר אילן צריכים משהו. אגב, אם אתם רוצים לפרסם שאלונים בקבוצות, רק שתדעו, צריך לשאול את האדמינים. רשות, כשהאדמינים מסכימים, אז אפשר לעשות מה שהם הסכימו שתעשו. האדמינים של בר אילן צריכים משהו הסכימו, האדמינים של אוניברסיטת אריאל הסכימו, וזה התחיל לעבור, ובאמת מכל הארץ, מהטכניון, ומבן גוריון, ומאריאל, ומסמי שמרון, ומכל מיני מכללות שונות, מברושים פתאום ענו לי. זה התחיל להתגלגל, מה שנקרא, מדגם כדור שלג, ובזמן די קצר הגעתי ל-547 סטודנטים, באמת מרחבי הארץ, ומרחבי הלימודים, כל מיני סוגים של לימודים, וכל מיני תארים. הגיל הממוצע שלהם היה 28, אתם מבינים שזה לא רק סטודנטים תואר ראשון. באופן, זה אגב המחיר של לגייס נבדקים ברשתות החברתיות, כי אלה שמשתפים פעולה הם בעיקר. אנחנו אנשים, הגברים קצת פחות, ואני נתקד בזה שוב ושוב, בעיה, אבל בכל זאת, אז היו לי 80% נשים, 20% גברים. ככה חלוקת התארים הייתה כזו, די תואמת למה שקורה, 5% דוקטורנטים, 22% שעושים תואר שני, ו-73% עם תואר ראשון. בעצם ביקשתי מהם, תענו על השאלון אם אתם עונים להגדרה שאתם סטודנטים במוסד אקדמי כלשהו, ולומדים כרגע בזום, שזה היה obvious, כי כולם לומדו בזום. בתקופה הזו, זו הייתה תקופה באמת, שבכלל לא הייתה שאלה, היינו בסגר כמה. אז אני מזכירה מבחינת התוצאות, כל החמישה מצאתי קשרים כאלה ואחרים, אני אפרט עכשיו לגבי כל אחד מהם. מתרגשת, כן. זה קורה לי, אני כבר לא רגילה לדבר. מול קהל, איפה המשבצות שלכם? שאני אראה גם את השמות של כל אחד מכן, כאילו. תחשבי עלינו כהולוגרמות. לא, תחשבי עליכם כמשבצות כאלה, וכל אחד כתוב לו בדיוק מה השם שלו, ורואים איזה רקע כזה נורא, שסלון נורא יפה מאחורה, נכון? אוי, יש לי כאן תעופות. לא, זה לא, אוקיי. אז נתחיל עם המגדר ברמה הכי פשוטה.
מצאתי קשר לגיל, קשר חיובי לגיל, כלומר ככל שהסטודנטים היו מבוגרים יותר, כך המעורבות האקדמית שלהם הייתה גבוהה יותר. מגדר לא נמצא קשר, יכול להיות בהחלט שזה בגלל ה-20-80, למרות שכבר עשיתי מחקרים שבו היו אחוזים לא יפים של מגדר ועדיין נמצאו קשרים עם דברים. אנחנו כן יודעים שברשתות החברתיות כאמור נשים מעורבות יותר מאשר גברים. בעניין המעורבות האקדמית לא מצאתי קשר עם המגדר. גיל, ככל שהיו גדולים יותר. בענייני המוטיבציה, בדקתי את שלושת המוטיבציות של דנצ'ן גריין, מוטיבציה פנימית, חיצונית והיעדרה. אז בעצם באמת מצאתי את המוטיבציה הפנימית כמובן מנבא טוב יותר מעורבות אקדמית וגם היעדר מוטיבציה, כלומר ככל שיש לך יותר היעדר מוטיבציה ככה אתה פחות תהיה מעורב. היעדר מוטיבציה זה פריטים כמו אני מרגיש שהלימודים שלי הם בזבוז זמן, כאלה. וזה מעניין, המוטיבציה חיצונית, דברים כמו אני לומד בשביל שיהיה לי אחר כך בשביל היוקרה, בשביל התואר היפה שיהיה לי, בשביל למצוא עבודה חשובת, אלה לא באו לידי ביטוי ולא בפעם הראשונה. כבר במחקר שעשיתי לפני הקורונה, אני רוצה תכף להציג לכם גם אותו, כבר אז נמצא שהעניין הזה של המוטיבציה החיצונית הוא לא באמת בעל משמעות. יכול להיות שיש משהו, מוטיבציה חיצונית שאנשים לא כך נעים להם להודות במוטיבציות האלה שלהם. אבל כן באמת הלכתי שנייה, היות ועשיתי בדיוק את אותו השאלון ב-2018, אמרתי בוא נבדוק את ההבדלים. אמנם שם היו פחות סטודנטים, היו רק 170, אבל בכל זאת בדקתי את אותם ה-500 מול ה-170. מה אתם אומרים? מה כאן לפני ומה אחרי? בכוונה הסתרתי. שחור לפני? כן. זאת אומרת, אתם אומרים שהמוטיבציה החיצונית לא היה שינוי. כי היא שוב ושוב יוצאת כזה לא מעניין. אבל אתם חושבים שהמוטיבציה הפנימית היה מוטיבציה גבוהה יותר? כן. בזמן הקורונה מאשר? כן. אחרי? מה לגבי היעדר המוטיבציה? ההבדל העיקרי זה להבדל מוטיבציה, שם... נכון, שם היה משמעותי. אבל סטטיסטית זה גם זה עץ המובהק. אוקיי, אז באמת זה בדיוק הפוך, זאת אומרת, התחלת זה לפני והשחור זה אחרי, אי אפשר להגיד בדיוק אחרי, זה תוך כדי, בסדר, תוך כדי שאנחנו בסגר, תוך כדי שאנחנו בתוך הלימודים האלה בזום, המוטיבציה הפנימית ירדה בלימודים בזום. ולעומת זאת, בקטע הפוך לגמרי, התחושה הזאת של הבזבוז זמן גם ירד. זאת אומרת, זה לא בדיוק בעלים מהאחד עם השני, כמו שאתם מבינים, אבל זה מעניין לחשוב על זה, כי זה בכל זאת שני פקטורים אחרים קצת. זה עובד במקומות אחרים. יכול להיות שאנשים שמרגישים בזבוז זמן לא ילכו ללמוד בזום בכלל. אבל אני חושבת שלפחות הבשורה הזו היא משמחת. שבתקופה הזו של הקורונה אנשים לא הרגישו שהם מבזבזים את הזמן. או שהם חסרו את זה. בדיוק. לנסוע לכולם לאחלו. לנסוע לטיול של הצבא. אז באמת אלה שניהם נמצאו מובהקים בהבדלים. נחזור לניבוי. של מעורבות אקדמית, את אומרת לי את הזמנים שאני יודעת כמה זמן יש לי? כן, שלוש דקות. וואו. זה ממש מהר. אז כל חמשת הגדולים נמצאו מובהקים, נמצאו בקשר עם המעורבות האקדמית, כשבראשם תכונת המצפוניות. אני לא ארחיב, אתם יכולים להבין את זה. עם הבדידות יצא קשר שלילי, לא מפתיע. כלומר, מי שהרגיש בודד יותר גם היה מעורב פחות, ומי שהרגיש בודד פחות, היה מעורב יותר. אנחנו יודעים את זה בעניין השייכות, מדר אמרה את זה בהתחלה, והנה אנחנו חוזרים לזה גם כאן. כשאני מרגישה בודדה, אני פחות מעורבת. וההפך, כשאני פחות מעורבת, אני יותר בודדה. השימוש בזום, חילקתי את זה בסופו של דבר לשני פקטורים, לפי פקטור אנליזיס, השתתפות פעילה לעומת השתתפות פסיבית. פעילה זה אלה שמדברים, זה אלה שכותבים בצ'אט, זה אלה שמשמיעים את קולם. אלונה קודם ככה תיארה את זה יפה. נמצא קשר עם זה, וגם עם ההשתתפות הפסיבית, שזה בעצם להדליק מצלמה. אוקיי? אז ככל שאנשים השתתפו יותר בזום, ככה היו יותר מעורבים אקדמי. ואני רוצה לדבר על הגורם האחרון, שזה היה החוויה של הסטודנטים מהלימודים. זו הייתה השאלה הפתוחה בעצם. שהלכתי וניתחתי אותה, ככה ש...
מצאתי שלושה מצבים כאן. מצב של חוויה חיובית לגמרי, שכמעט שליש הודו בה. חוויה שלילית לגמרי, של אנשים שממש סבלו בתקופה הזו. אתם רואים שלא מעט בכלל, 38%. ואלה שהיו אמביוולנטים. כן, אבל. אז קצת ככה הציטוטים. מעולה, הצליחה להתרכז הרבה יותר מאשר בשיעור בכיתה, פחות הסחות דעת. כיף לי, מנה מפקקים וחניה, למידה במרחב האישי הנוח. לי זה ממש מתאים. אלה שפשוט חגגו על הקורונה. האביוולנטים עם האבל. אוקיי, נוח ללמידה עצמית, אבל המרחק החברתי מקשה. נורא נוח סך הכל, חוסר זמן, עבודה בקבוצות נורא יעילה. אבל, חסר אהבי. בסדר, זה אלה של האבל והשלילי. קצת מקווץ לקרוא את זה. והנה, פרופסור סיגל עדן יושבת כאן. עשיתי אחר כך מחקר דומה עם מתבגרים, ושם השלילי הוא באחוזים הרבה הרבה יותר גבוהים, עם דברים שבאמת מקווץ לקרוא מה שהם כתבו. קשה בעיקר בגלל חוסר אינטראקציה בין אישית, אבל גם בגלל שמירת הריכוז שלי נמוכה יותר בזום, שמידת הריכוז שלי. נורא והיום. אי אפשר להתרכז או להקשיב יותר מ-40 דקות, אי אפשר ללמוד בכלל, גם אם הנושא מאוד קר. אז הם ככה באמת הצדדים היותר חשוכים של התקופה הזו שעברנו ושל הלימודים בזום. בגדול, כשחילקתי את זה לחיובי לעומת אמביוולנטי ושלילי, אז מצאתי שהחיוביים כמובן היו מעורבים יותר, ואלה שהיו גם אמביוולנטיים וגם שליליים היו הרבה פחות מעורבים אקדמית. זה נמצא גם קשור לבדידות, זאת אומרת אלה שחוו את החוויה היותר שלילית והאמביוולנטית חשו בדידות גבוהה יותר מאשר אלה שחוו את החוויה החיובית. אז באמת לסיכום אני רק שמה אותם פה, את כל החברים, באמת מצאתי קשר לכולם. היה עוד איזה ככה תיווך מעניין, סביב העניין הזה של השימוש האקטיבי דווקא, זאת אומרת אלה שדיברו, אלה שכתבו בצ'אט, אלה שבאמת השתתפו בצורה יותר אקטיבית בשיעורים, זה היווה כמתווך של גיל, מוחצנות ובדידות, זאת אומרת ככל שהיית מבוגר יותר, ככל שהיית מוחצן יותר, ככל שהיית פחות בודד, ככה הרשית על עצמך להיות אקטיבי יותר בזום, מה שגרם, מה שהוביל בסופו של דבר, גם למעורבות אקדמית גבוהה יותר. אם נסכם באמת במשפט, התפקיד שלנו כמרצים, כמחנכים, כמי שיושבים ומתכננים את השיעורים שלנו בלמידה מרחוק, באמת לקחת את כל הגורמים האלה בחשבון, להבין שהבדידות היא מרכיב חשוב, להבין שפתיחת מצלמות הזאת היא לא סתם, היא חשובה, חשוב שהם יהיו נוכחים כדי באמת לגרום להם להיות מעורבים יותר. חשוב שהם ידברו. לחלק אותם לקבוצות, יש כאן טובים ממני ולדעת איך לעשות את הדברים האלה, אבל החשיבות של זה היא באמת רבה עבור זה שהם יהיו מעורבים יותר בלימודים שלהם וגם מצליחים יותר בזה. תודה רבה. צריך להשוות את זה למחקרים דומים על התנהגות של סטודנטים בכיתה און קמפוס? רק את הנושא הזה של המוטיבציה. שהמוטיבציה קרתה על סטודנטים שישבו בכיתה און קמפוס. זו ההשוואה היחידה שיכולתי לעשות. כל שאר השאלות היו מאוד שאלות קורוניות. לא, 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 להשוות את זה לדברים בעבודות אחרות שנעשו במערכות, עשור אחורה, לא יודע כמה זמן. יש תחומים שונים שזה באמת משיק, זאת אומרת, התכונות האישיות, בוא נגיד, לא הפתיעו אותי. העובדה שבאמת אנשים מוחצנים יותר, מעורבים יותר גם בלימודים, זה אנחנו יודעים גם ממחקרים קודמים, אנחנו יודעים את זה לגבי פתיחות, אנשים שפתוחים יותר לרעיונות חדשים, יותר מעורבים. אז בעניין של הביג פייב, אני לא מרגישה שהבאתי איזו בשורה. הבשורה היא שזה קורה גם, שוב, כמו שאמרתי, זה קורה בהרבה מקומות, זה קורה גם פה בתקופה של הלימודים מרחוק. טלי, יש לי שאלה לגבי הזהות של אותם סטודנטים שבאמת היו יותר מעורבים בזום וכן הלאה. האם בדקתם איך זה קורה כשהם ברשתות חברתיות אחרות? לא בדקתי, אבל אני כן יודעת להגיד שמרשת שוב, לגבי הביג פייב ודברים שאני נוהגת לבדוק ברשתות חברתיות, שזה שם גם. זאת אומרת, שוב, המוחצנים, הפתוחים, דווקא מצפוניות זה משהו מאוד ששייך לאקדמיה. מצפוניות זה לא משהו, אנשים יותר מצפונים לאו דווקא יותר מעורבים ברשתות חברתיות, אבל הם מאוד מעורבים בלימודים.
אז אנשים נוירוטים, כתבתי כאן יציבות חברתית כי זה נשמע יותר טוב, אבל תכלס קוראים לזה בביג פייב נוירוטים. האנשים הנוירוטים, יש ויש, תלוי איפה. הרבה מאוד מחקרים מוצאים שדווקא הנוירוטים יותר פעילים, יותר מעורבים. אני חושבת שבמקרים כאלה של זמן משבר, בשביל להיות מעורב, בשביל להצליח, בשביל להתפקד, צריך דווקא את היציבות הנפשית יותר מאשר את הנוירוטיות, ואז אנחנו רואים את הקשר הזה. אז זה כן קשר שהוא מעניין, במקרה הזה נמצא קשור היציבות הנפשית דווקא, ולא הנוירוטיות. אם אסתי תרשם. כן, כן, כן. שאלה אחת, לא. מחקרים קודמים אומרים שכן, שזה מאוד מאוד משמעותי, שזו המשמעות של להיות מעורב. גם למחקרים קודמים אומרים שזה קשור גם להצלחה וגם לשביעות רצון מהלימודים. אז אני מסתמכת עליהם, כי לא בדקתי את ההצלחה של הסטודנטים, כמו שאלונה לא בדקה מה הציון שלהם. אני רוצה לאחל להם שהם גם הצליחו, כי אם כבר אתה מעורב, אז גם תצליח. נראה לי הגיוני שצריך לקרות. תודה רבה, טלי. ואני אזמין עכשיו את גבריאל מטרני, שמגיע אלינו מגוגל, לדבר על חדשנות וטכנולוגיה של מידע מבית הענן של גוגל. תודה. שמי גבריאל מיטרני, ואני מנהל מגזר אקדמיה בחטיבת הענן של גוגל, והיום באתי לדבר איתכם על טכנולוגיות למידה מבית גוגל for education. זו חטיבה בגוגל שנותנת פתרונות אך ורק יהודים לאקדמיה, ואני חלק מהקבוצה הזו. אז גוגל היא חברה לומדת, והיא חברה מלמדת. בעצם, באני מאמין של גוגל, לכל אדם בעולם צריכה להיות גישה לכלים שיוכלו לעזור לו ללמוד ולהעשיר את עצמו. אבל כן, חלק גדול מהכלים שאתם רואים פה הם כלים שזמינים לכל אחד בעולם בחיבור אינטרנט בלבד. אחד הסיפורים היפים ואפילו מרגשים בנושא הזה, זה סרט שנקרא דרך הביתה, שמבוסס על סיפור אמיתי. מי שמכיר, מכיר את הסרט. מאוד מומלץ, ילד הודי בגיל 5, שנאבד ככה דרך, איבד את עצמו דרך הרכבת. זה נקרא ליון או סארו, הדרך הביתה, נכון? כן, כן. סיפור מאוד מרגש, בגיל 5, הוא הלך לאיבוד ברכבות בהודו, התגלגל בהרבה מקומות, הגיע לבית יתומים, אחרי זה הוא אומץ על ידי משפחה אוסטרלית. כן, זה סיפור אמיתי. כן, כן, הוא עושה כמובן, הסיפור אמיתי, ובגיל 27, אחרי כמה שנים הוא משתמש בגוגל ארת, ושחזר לעצמו דברים שהוא זכר בתור ילד, ובסוף הגיע הביתה, אז באמת, עוד כלי שבזאתו הוא אדם, אז ככה, כלים שאנחנו משתמשים בהם. גוגל היא חברה של משהו כמו 100-150 אלף איש, עם אלפי מצטרפים לגוגל בכל שנה. זו חברה שגם מתעסקת בהכשרות ובלימוד, גם של החבר'ה החדשים וגם של מי שנמצא. אז בעצם הכלים שאנחנו משתמשים בהם, זה באמת הכלים גם שאנחנו משווקים אחרי. אז חטיבת הענן של גוגל שבה אני נמצא, היא חטיבה בקבוצת גוגל, יחד עם, עם חטיבות של יוטיוב, של מאפ, של אנדרואיד, שאתם מכירים. חברת אלפאבית היא חברת האם שבה יש עוד קבוצות, של חברות של אינוביישן, חברות של תקשורת, חברות של רכבים אוטונומיים, השקעות וכולי. חשוב להגיד שיש פה אפליקציות שאתם מכירים שמשמשות מיליארדי אנשים בעולם. האפליקציות האלה משתמשות בתשתיות הענן של חטיבת הענן של גוגל. אותן תשתיות שאנחנו מספקים, תשתיות הענן שאנחנו מספקים, החברות האלו, המוצרים האלו, גם רוצים, גם הטסט, גם הדבלופמנט, גם הפרודקשן, על הסביבה שלנו. ובנקודה ישראלית, אז גוגל התחילה לפעול בישראל מאז 2006. היום היא מעל 2,000 עובדים, סביבות פיתוח בתל אביב ובחיפה, קמפוס לסטארט-אפים, מעבדות לחדשנות. ולאחרונה גוגל זוכה במכרז נימבוס, מכרז של ממשלת ישראל,
שפתחה את השערים בפני כל גופי הממשלה ונספחים להשתמש בשירותי ענן, ומי שבאמת התקבל וזכה במכרז, אז גוגל עושה השקעה מאוד מאוד גדולה בישראל בתשתיות, בכבל תת ימי שעובר ומשמש את גוגל בלבד, שהוא יעבור מאירופה וחבר דרך ישראל לאסיה, יש פה השקעה מאוד מאוד גדולה, וגם בצוות מקצועי, זרדכם הנאמן שמטפל במגזר האקדמיה, איתי צוות של מומחים טכנולוגיים שעושים ייעוץ וארכיטקטורה, דליבורי והטמעה ותמיכה בעברית, אז פה השקעה. ויש לנו פעילות חברתית מאוד מאוד גדולה, ונקודה אחת שחשוב לציין, לפני מספר שבועות הגיעה לפה רות פורט, ה-CFO של גוגל, היא יהודייה ויש לה גם סיפור מרתק, המשפחה שעברה את השואה, והיא שיתפה שגוגל הולכת להשקיע 25 מיליון דולר בישראל בחינוך וקידום אוכלוסיות מוחלשות, אוכלוסיות יותר נזקקות, להייטק ולשימוש בתחום ההייטק. אז זו פעילות עכשיו שקוראים אותו מוגדים, ואנחנו מפתחים אותה, ואתם תראו את הפעילות הזו משמעותית בזמן הקרוב ובשנים הקרובות. אז אני רוצה להציג לכם היום פתרון של גוגל, או פתרון המרכזי לטכנולוגיית למידה, שנקרא Google Workspace for Education. זו בעצם סביבה אחת מרכזית שמאפשרת הוראה ולמידה דיגיטלית במקום אחד, מאובטח ומרוכז. מעל 170 מיליון סטודנטים וסגל משתמשים בפלטפורמה הזו בעולם, ומעל 150 מיליון משתמשים ביחידה מתוך הפלטפורמה הזו שנקראת Classroom, אני מראה שחלקכם מכיר, אני ארחיב את זה תכף. כשבנים את הסביבה הזו שצריכה לתת את הסביבת הוראה ולימוד, בנים על ארבעה בני יסוד מרכזיים, אחת פשטות, ומי שזוכר ממש גם את הדפדפן שגוגל יצא עם הדפדפן שם מאוד פשוט לעומת האחרים בזמנו, פשוט שורת חיפוש אחת. אז גם פה אנחנו מאמינים שהכלי צריך להיות פשוט, נגיש מכל מקום, סטודנטים היום משתמשים בטאבלטים, בניידים, מכל מקום, רוצים להיכנס, רוצים לעשות צ'אט, רוצים להתחבר לשיחת וידאו, הכל בצורה מאוד מאוד פשוטה. יעילות, אנחנו מאמינים מאוד בריל טיים, וזה גם מה שדובר פה בעבר באחת ההרצאות, אז ריל טיים זה כלי שעוזר מאוד ללמידה, בואו ניקח דוגמה, כמו סטודנטים בקבוצה שעושים עבודה, היום יכולים לעבוד על מסמך ביחד, כל אחד מהם רואה את האחר, מתי הוא רושם, בזמן אמת, הם יכולים לעבוד על אותו מסמך, הימים האלה שגם אני שלמדתי, וכל אחד אמר, טוב, תשמע, אל תעבוד על זה עכשיו, אני עובד, שמעתי את זה בגרסה 5, אני שולח לך במייל, תפתח את זה, כשתעבוד על זה, תגיד לי, אני לא אעבוד, כי אתה עושה את גרשה 6, זה כבר עבר מהעולם. גמישות, הכלי שלנו מאפשר גמישות לצורות לימוד למי שאוהב ללמוד בחברה, למי שאוהב ללמוד עצמאית, למי שאוהב ללמוד בהדרכה, הכלי מאפשר גמישות מאוד מאוד גדולה, וכמובן סביבה מובטחת. בסביבה הזו יש הסתכלות על כל הגורמים שמשתמשים בסביבה, סטודנטים, ודיברתי על החשיבות שלהם להיכנס לכל מקום, אחרי דרך אגב, אחרי אתם לא משתמשים, זאת אומרת, אם זה לא נגיש עבורו, הוא בקלות יכול שמשהו אחר יסיח את דעתו ולהשתמש במשהו אחר. הסגל והמרצים, הכלי אינטואטיבי בשבילם להשתמש, קל ללימוד, הם יכולים לשתף חומרים, קחו לדוגמה מרצים בתחום מסוים, יכולים לשתף את החומרים שהם מלמדים, וגם יכולים למשל לחפות אחד על השני בזמן היעדרות בצורה מאוד מאוד פשוטה. מנהלי אקדמיה, מנהלי האקדמיה יכולים לקבל סטטיסטיקות ומבט על אופן השימוש, על הלמידה, על האפקטיביות של הלמידה, הם יכולים לקרוא לראות סטטיסטיקות וגם בזמן אמת, אנחנו תכף נראה כמה כלים, ולהורים ולעוזרי הוראה וכל מי שמתלווה לפעילות הזו, לכולם יש חלק בפלטפורמה הזו. אלו הכלים שבעזרתם אנחנו מגיעים ליכולות האלה שדיברנו, של הפשטות, של הגמישות וכו'. אני רוצה לגעת בכמה מהם, חלקם אני מעריך שאתם מכירים, אבל לשים כמה דגשים, חלקם הם מאוד חדשים, אז בואו נתחיל. קודם כל, Classroom, זו סביבת ה-LMS שלנו, הסביבה שבה נמצאים ומגדירים את הסטודנטים, את הסגל,
את התלמידים, את הכיתות, את הקורסים, שם נותנים את העבודות, שם נותנים את המשימות, שם יש את הציונים, בעצם זו הסביבה המרכזית שבה אנחנו עושים את הכל, וכאמור, 150 מיליון משתמשים בעולם. הנקודה הזו חשובה כי אנחנו כל הזמן לומדים מתוך העשייה, מתוך הפידבקים שאנחנו מקבלים, כל הזמן לומדים ומשפרים את הפעילות בפלטפורמה. אחד הדברים שאפשר לעשות זה למשל לתת משימות, אז אחד הדברים החדשים שאנחנו מכניסים זה את הציונים, קבלת ציונים בזמן אמת. סגל, יש מרצה שבכיתה נותן, בואו ניקח דוגמה. היום, וזה נאמר לפניי פה על ידי סמדר, דוקטור סמדר, שלא דווקא מרצה עומד ומדבר 50 דקות בכיתה, בואו ניקח דוגמה שהוא מדבר חצי מהזמן, מעביר את המסרים שלו, ובחצי השני הוא מעביר משימות כדי לראות אם הסטודנטים הבינו. בזמן אמת הוא מקבל חיווי על התשובות, ויכול לראות למשל שיש נושא אחד שיש בו חוסר הבנה, ויכול בזמן השיעור לחזור על המידע ולראות שזה הובן. בעצם משפר מאוד מאוד את היעילות. גוגל פורמס, מן הסתם, די בטוח שכולכם התנסיתם בו היום, ובואו נחשוב על עוד שימוש שאפשר לעשות איתו. למשל, היום מדברים על למידה של סל, למידה חברתית ורגשית. תקחו לדוגמה שימוש בפורם הזה שמורה יקבל את התלמידים בבוקר וישאל אותם איך אתם מרגישים היום, אכלתם ארוחת בוקר היום, כמה זמן ישנתם בלילה, האם אתם מרגישים נוח היום ויש לכם חברים, ואת התוצאות שהוא יקבל, למשל בהסתכלות אחורה של רבעון, הוא יוכל כמובן לנתח ויוכל לראות אם יש תלמיד שפתאום יש לו ירידה בתפקוד, יכול לראות את הקורלציה למה שהוא שאל, ובעצם עוד יכולת לשימוש בפורם. אוריג'ינליטי ריפורטס, וראיתי פה עוד מישהו שהציע את זה, אתם מכירים, לא, מה שנקרא, לא כולם אוהבים את זה, הסגל, כן, הסטודנטים פחות, מה שחשוב לי להגיד. קודם כל, אומרים על גוגל שהיא חברה שיודעת לחפש באינטרנט, אז זה מה שאנחנו עושים, מחפשים את הטקסט, האם הוא עתק ממקור אחר באינטרנט, גם באינטרנט וגם בספרים דיגיטליים. חשוב לי להגיד שני דברים. קודם כל, רשום פה תומך בעברית. ודבר שני, הסטודנטים עצמם, לפני שהם מגישים, יכולים לעשות את הבדיקה ולהריץ את הבדיקה, האם הם העתיקו ממקור אחר, האם תופסים אותם, בסדר? בעצם חוסך את הנושא הזה של המרצה שמחזיר ואומר, תשמע, העתקת. הם גם משתמשים בזה, ודרך אגב, אנחנו בודקים גם בעבודות של סטודנטים מקבילים וגם בסטודנטים משנים קודמות. זאת אומרת, כל מה ששמור בדרייב בסביבה הזו, ייבדק האם הוא מקורי או לא. פרקטיס סט זו יכולת חדשה, דיברנו על הסאמיט, אז יכולת חדשה שהיא תכף תצא מבטא, ויכולת חדשה ללמידה יותר אינטראקטיבית למשימות שבהם אנחנו נותנים יותר חומרים לסטודנטים לקבל את התשובות בשימוש ב-AI. אני אריץ את הסרטון, לא שומעים, אז אני אעשה, תעצו לשמוע אותי כתרגום, אני אעשה את זה פשוט. מנקודת המבט של הסגל, בואו נראה של המרצה. הוא רוצה עכשיו לפבלש משימה, אז הוא יוצר משימה בפרקטיס סט, במקרה הזה, בתחום אלגברה. הוא רושב את המשימה, כמובן יש לו את האפשרויות איך לרשום את התרגיל, והוא מקבל מהמערכת שלנו המלצות של AI, שמדובר על אלגברה, מדובר על משוואות מסוג הזה והזה, ונותן את ההמלצה איזה כלים, איזה חומרים הוא יכול לתת כחומרי עזר לסטודנטים ברגע שהם יעשו את זה ויתקשרו, לאן הם יכולים לפנות בריל טיים בשביל לפתור את הנושא הזה. הוא עושה הסיין, ועכשיו אנחנו עוברים למסך של הסטודנט. הסטודנט ככה נראה את הכיתה שלו, הוא קיבל מסיבה חדשה, הוא רואה את השאלה שלו, הוא מתחיל לפתור אותה, כמו שאתם רואים, יש גם מקלדת שתומך גם במתמטיקה. היום זה יצא, זה תומך על באנגלית, אני מאוד מקווה שעברית יהיה גם בהמשך, והוא בודק את עצמו בריל טיים, ואם התשובה שלו לא נכונה, אז הוא מגיע לחומרי עזר שהמרצה נתן לו מראש, הגדיר יחד עם ההמלצות שלנו ומה שהוא חשב לנכון, והוא יכול לקבל את ההמלצות ובו בזמן לפתור את השאלה שוב, בעצם. זה לא הכתב יד שלו, אבל הוא יכול לעזר במקלדת.
וגם במסך טאץ', וכמו שאמרנו פה, המרצה מקבל, גם ברינטיים, הוא מקבל את התוצאות, הוא יכול לראות את הסטטיסטיקות, ובעצם משפר את חוויית הלמידה של הסטודנט, שלפעמים אתה עושה, ולראות את זה הבנות שאני בבית ספר, עושות תרגיל, מגישות, ואחרי כמה ימים שהם קיבלו את התשובה, הן לא טורחות לראות איפה הן טעות. הן הבינו שהן קיבלו פחות. זה מובנה בקלאסרום אחרי זה? סליחה? זה מובנה בקלאסרום? כן. זה יהיה מובנה בקלאסרום, רגע, זה בבטא וזה בתהליך הסיום. זאת אומרת, זה אוטוטו יוצא. אפשר להשתמש בזה גם לא בקלאסרום? בפרקטיסט הוא חלק מקלאסרום למיטב ידיעתי, אם אפשר להשתמש לו לא בקלאסרום, אני יכול לבדוק. אוקיי, אז שתי נכון. אחרי אז אני... כדי שיהיה לנו זמן לשאלות. כן, כן, כן. בסדר, אבל אני אשמח לקבל גם שאלות תוך כדי, כי אם זה קשור, אז בשמחה רבה. אז מיט וצ'אט זה הכלים שלנו לקולבוריישן. חשוב מאוד להגיד, גם האיכות מאוד גבוהה, גם החיבוריות מכל מקום, מכל מכשיר, מאוד מאוד פשוט, וזה עושה את העבודה. אולי אני אחסור שאלה שאולי תבוא בהמשך, אז כן, זה מתממשק עם מודל, וגם אתם יכולים לחשוב, יכול להיות שזה יחסוך לכם עלויות לכלים שאתם משתמשים בהם היום. חשוב להגיד, כל המערכת שלנו, האינטגרציה שלה, שאפשר להיכנס למשל כמו כיתה, אנחנו כבר לא שמים שם לינק וכל אחד נכנס והתחבר או לא התחבר, יש להם לינק אחד לכיתה שהוא קבוע, הם אפילו לא מסתכלים עליו, הם חוצים רק על כפתור. כל החיבוריות של כל הסביבה זה יתרון מאוד מאוד גדול. הזכרת שזה מפרשק למוד, אבל רוב המוסדות כאן הם משתמשות במנגנון הזדהות אישי של סינגל סיינון, זה מתממשק, כדי שאנחנו לא נצטרך ליצור למשתמשים עוד, כן, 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 אנחנו, פרטנית זה עובד, אנחנו עושים שזה יעבוד, דרך אגב, ממשלת ישראל בחרה בכלי מיט לפעילות לכל משרדי הממשלה שעכשיו, אתה מכיר את זה מי? משרדים, עבודה עם משרדים שלנו. חוסכים, אבל... נכון, חוסכים. רשמתי אפילו פה רשום cost savings, ככה שיש איזה רשום יותר בשבילי מה שאתה בשבילכם, שאני אזכור להגיד את זה, אבל אתם יכולים לחשוב שזה באמת יכול לחסוך לכם כסף. על כלים שאולי אתם משתמשים בהם היום והם משלמים עבורם. Screencast זה יכולת שלנו, שכרגע נמצאת בכרומבוקס, שמאפשרת לצלם את המסך, אז קחו לדוגמה פה את המרצה שמעביר את השיעור אונליין, והוא מעלה מצגות והוא יכול להיכנס לאתר, הוא יכול למשל על מצגת לרשום משהו וגם אולי בג'מבורד, בלוח מחיק אלקטרוני שיש לנו, ובסוף השיעור כשהוא מסיים זה מוקלט, ובעצם להרצאה שהוא נתן יש טרנסקריפט, יש את התמלול עם הזמנים של כל משפט או של כל חלק שהוא אמר, דרך אגב, אפשר גם לתרגם את זה לשפות אחרות, ובעצם, כמו שזה להיות בזה בענן, זה נשמר בקטלוג, עם יכולת חיפוש מאוד מאוד פשוטה, והנה לכם מערך שיעור, מה שהמרצה הרצה ואת המסך שלו, כבר נשמר כמערך שיעור. תמלול גם בעברית? סליחה? תמלול גם בעברית? כן, הטרנזלשן גם בעברית. אני אקצר פה, אבל אני אגע למשל בג'מבורד, וזה מתקשור קצת למה שדיברנו, אז זה הלוח המחיק האלקטרוני שלנו, ותחשבו לדוגמה על סטודנטים ברפואה, שמשתמשים בלוח המחיק האלקטרוני, אז הם ייקחו למשל אם הם עושים עבודה בתחום, לא יודע, מערכת הנשימה, אז יקחו תמונה של ריאות, וידביקו אותה, והתחילו לצייר שם, והתחילו לשים נוטים, אולי יביאו דברים ומלט מתוך אתרים וכו', או ספרים דיגיטליים, הם יכולים לפתוח עוד ועוד דפים, ובסוף השימוש הם יכולים לחלוק את זה, הם יכולים לשמור את זה ב-PDF, וזאת האסיימנט שהם עשו. ודבר אחרון ככה שאני אגע ברמת הפיצ'רים, זה האדונים שלנו. הסביבה שלנו פתוחה, יחסית חדש, אבל היום היא פתוחה ל-API, אז אפשר לעשות אינטגרציה, ויש פה כמה כלים שכבר יש איתם אינטגרציה, אז ניקח לדוגמה את קהוט, מרצה שרוצה כשהוא עובד בקלאסרום, והוא רוצה עכשיו לעשות את המבחן אונליין, או את הקוויז אונליין לכולם, אז נגמר, וגם אני התנסיתי בזה שאתה מעלה את זה, ועובר למסך אחר, אומר לכולם תרשמו את המספר ותתחברו, והוא כן הספיק ולא, נגמר, לוחצים, זה בילט אין, יש להם שם את הלוגו של קהוט, הם לוחצים והם בפנים. אבל זה מחויב ברישיון. לכל האפליקציות האחרות.
זאת אומרת, זה לא פה איזה משהו שהוא רוצה רק לסבר את האוזן שלי. לא, לא, חשוב, חשוב, נכון. נכון. איך מתחילים? אני מעריך, או יכול להיות שחלקכם כבר התחלתם, אבל יש לנו הדרכות ויש לנו כלים, ויש לנו צוות מקומי, כמו שאמרתי, גם אני וגם השותפים שלי. יש פה מישהו שאני בטוח שהחבר'ה מבן גוריון מאחורה מכירים, מושיקו אברהם, שהצטרף אלינו לאחרונה, ויש לו ערוץ יוטיוב שבו הוא מפרסם, ואני מזמין אתכם לרשום ביוטיוב מה זה בכלל גוגל קלאסרום או מושיקו אברהם, ולראות סרטונים שלו של בין 7 ל-10 דקות כאלה ככה קצרים, שהוא מסביר ונותן הדרכה איך משתמשים. 10 דקות, אבל הם מעניינים, מה אני אעשה, אני ראיתי אותם. אבל הם באמת, הם כיפים בעברית, הם פשוטים, פשוטים מאוד להבין. לגבי מודל תמחור, ואנחנו בסוף, אז מודל תמחור, יש 4 גרסאות, הראשונה היא חינמית, והיא כוללת לא מעט מהיכולות שדיברנו. ויש עוד 3 גרסאות מתקדמות יותר. אני יכול להגיד לכם שהגרסה המתקדמת ביותר, Education Class, העלות הניסיונית שלה, $5 בשנה למשתמש, פחות ממנה פלאפל, אז יכול להיות שמי ששוקל את זה לא צריך להיבהל מנושא בתשלום, יכול להיות שזה יהיה שווה לכם, אתם תראו ערך גם ביכולות המתקדמות. יכול להיות ששווה לכם לשקול את זה, ואני איש הקשר שלכם בשביל זה. ודוגמאות, יש לנו הרבה דוגמאות, ולצערי יש עוד דוגמה מישראל שאני עוד לא יכול לפרסם, אבל תשמעו בקרוב, על פעילות מאוד מאוד גדולה וענפה שאנחנו עושים עם Workspace לתלמידים. ובאמת אנחנו רואים בפועל, ויש לנו גם את הרגידות שלנו, כי זה אונליין ואנחנו משתמשים בזה, ואנחנו מקבלים פידבקים מאוד טובים. וככה אני אסכם, אז הכלי Workspace for Education זה הכלי המרכזי שנותן את סביבת ה-LMS ויש בו הרבה כלים, מה שראינו זה רק ככה הצצה ואולי הדברים החשובים, ויש בו הרבה כלים. אני והצוות המקצועי פה ללוות אתכם לכל שאלה, המייל שלי gabriel@google.com. תודה רבה לכם על ההקשבה. יש שאלות לגבריאל? כשעוברים בסביבה מקוונת, במידה מסיבית בכל המוסד, מצטרך המון מידע על הסטודנטים ועל מרצים ועל הכל. ודרך כלל זה מידע שאמור להישאר עמוק במרתפי המוסד ולא צאת החוצה לעולם. ופה הוא יושב בתוך רשת של גוגל, עם כל מה שגוגל עושה מידע על המשתמשים. איך אתם יכולים להבטיח שמידע כזה, ברכות על ילדים, לא יצא חופשי לעולם? זה מידע שלא רוצה לצאת. שלא רוצה ללכת, זה הסכם. זו שאלה מצוינת וחשובה. המידע מובטח ברמה מאוד מאוד גבוהה. אנחנו עובדים בסטנדרטים ותקנים של שמירת מידע מהגבוהים ביותר, בעצם בכל הסטנדרטים הכי גבוהים, גם סטנדרטים דרך אגב, של שמירת מידע רפואי. יש ארגונים רפואיים ששומרים מידע רפואי בענן שלנו, לממשלת ישראל, שהיא בדקה את הנושא. היא גם נותנת את האישור שלה לנושא הזה, וכל מי שצריך את הסיוע ואת ההבנה, לראות שאכן יש את האישור לשים את המידע והוא לא דולף, אז אנחנו נשמח לתת לכם את המענה הזה. בנושא של הסקיוריטי, גוגל היא באמת, כל כך בטוחה בעצמה. אני מעריך שרובכם משתמשים באיזה שהם כלים של גוגל, אני מעריך שעד היום, ואני מקווה מאוד שהמידע נשמע בצורה טובה. דרך אגב, חשוב להגיד, זה לא מידע כמו שיש בגוגל סרצ' שכחלק מהשימוש שלכם אתה גם הרבה פעמים מסכימים שיבינו את העדפות שלכם, במקרה הזה זה לא, זה לא מידע פרסומי. יש לי שאלה, כמה גמישות יש אם נכלל למיתוג של גוגל קלאסרום? זה מיתוג של הארגון שלנו, של הארגון עצמו? זו שאלה מצוינת שאני לא יודע לענות עליה כרגע, ואני בהחלט אבדוק את זה. כן. ומיט יש גם אפליקציה שזה רק דרך הדפוס. בוודאי. זה קלאסי, תראו, אחד היתרונות בסביבה הזו זה הקולבוריישן, זה האינטגרטיביות. אני אגיד את זה ככה, אולי אפילו קצת בחוסר נעימות, אתם יוצאים החוצה ואתם רואים כמה דוכנים, חלק מהפתרונות מוטמעים פה במקום אחד ומרכזי ופשוט לניהול.
אז האינטגרטיביות היא בהחלט אחד החוזקות שלנו מכל מקום, באפליקציה, מכל מכשיר, אנדרואיד, iOS, כל דבר. אוקיי, טוב, אז תודה רבה גבריאל. ותודה לכל המציגים, זה היה מאוד מאוד מרתק, ולמשתתפים, בהצלחה ותהיו בטוחים.